לפני שנהלך עם טבלה מעניין שבה מופיע מדע קבלה ביחד, אז נראה בדבר המעניין גימטיה. קבלה, הגימטיה של המילה קבלה זה 135 ו-137. מעניין ש-137 מספר מאוד משמעותי במדע, אפשר לראות על כל זה בפיקפדיה במספר 137. מעניין גם שהמספר 137 הוא מרמז על הספירות כולם, אחד שזה הכתר, שלוש חוכמה בינה ודעת, ואלו שבעת המידות, חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד מלכות. כלומר פלא פלאים, הקבלה גם במילה עצמה, יש בה רמז יסוד מתמטי מאוד חשוב, ומראה על קשר בין הקבלה והמדע. מה שמעניין זה שהאותיות אחרי הגימטריה של קבלה, אחרי 3-7 זה 2-4-8, שזה המספר של מצוות עשה שבתורה. כן, תופעה מעניינת, כמובן שיש בה הסבר עמוק יותר, אבל באופן כללי הדבר מעניין. כן, מה הטבלה מלמדת? כן, בטבלה הזאת מאוד מעניין מופיע, כפי שאתם רואים פה, מדע וקבלה. מדע וקבלה לא מופיע ביחד בדילוג, לכן רק מדע קבלה, קשר בין מדע וקבלה. המעניין ביותר זה מופיע בדיוק בפסוק שאומרנו, שמרתם ועשיתם, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, כן, דבר שיכול להסתכל, אשר שמעו את כל החוקים האלה, ואמרו, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. כן, מעניין, מופיע פה אליהו, לאליהו ריפס, שכמובן יש לו חלק גדול בזה, גם מעניין שהשנה הזאת, שהדוקומנטרי של פינלייט יצא עם ריצ'רד שו, שהביא את זה לעולם, ומעניין שהשנים גם תשע"ו, שנה של המשיח כמובן. אבל מה שמאוד מעניין זה שמופיע פה, משיח פה, אבל הדילוג, מופיע פה דילוג אותיות. דרך אגב, האותיות, ההופעה של אותיות כאן, היא התופעה, בעצם זה הדילוג הקטן בתורה של אותיות. אתם יכולים לראות פה, אומר שהשני הכי קטן, בכל דילוג מאוד קטן, אותיות, וממש מופיע בסמוך למילה דילוג, דילוג אותיות, ומה שמעניין זה שזו הפגישה הכי טובה גם של קוד ואותיות, גם מרמז שיש קשר בין הקוד והאותיות, כיוון כל זה, כפי שכתוב בספרים, כל הגילויים האלה מחלק של קץ, משיח, שנה של שמיטה, מוצאי שמיטה, ראויים למשיח, והמילה צופן מופיעה פה. כן, טבלה מעניינת שמלמדת על הקשר ההדוק בין מדע לקבלה, שהיום יותר ויותר כמובן מתגלה.